מבחינת המשפחות, לא ראינו שישראל באה עם הצעה משלה. לא ראינו. ואנחנו מבקשים את זה, והדבר הזה לא מתקיים. אני חושש שהעניין הזה שאין הצעה, זה משרת את אותם האנשים שרוצים להמשיך ולנהל את המלחמה ולשים את נושא החטופים לא כמטרה עליונה, אלא כמטרה, אוקיי, נשתדל. אתה רוצה לשים שמות על האנשים האלה? אני חושב שחצי מהקבינט, בלי להגיד איזה חצי, הוא בקטע הזה. הקריאה זו לא קריאה, זו זעקה. להפסיק את רוחות המלחמה כרגע ולהחזיר את כולם, לשים הצעה חד משמעית, תקיפה, רצינית על השולחן, שתבוא ההצעה מצד ישראל ולא לחכות לפירורים שהחמאס ייתן לנו. וכל הגישה הזאת של אנחנו נבוא וניתן את ההצעה, אנחנו נתחנן כדי שהם יבואו לדבר איתנו, אז זה פשוט מרחיק אותנו מהחטופים, זה מעלה את המחיר של העסקה, ואפילו קורקינט חשמלי יד שנייה לא קונים בצורה כזאת. אז אנחנו בסיטואציה מהגיהנום, מצטער שאני אומר את זה, צביקה ידידי, אם אתה ויתרת על הבן שלך, אני לא מוותר על הבן שלי. אני לא מוכן לשמוע דברים כאלה, לא יכול לשמוע דברים כאלו, ולדעתי אתה במיעוט מוחלט בתוך המערכה הזו. איך אתה לא מתבייש להגיד דברים כאלה? זה מה שאתה אומר. זה לא מה שאני אומר. אתה לא מקשיב. אתה פשוט לא מקשיב. אתה פשוט לא מקשיב. אבל רגע, שנייה, לא בכל מחיר. את דף המסרים שמישהו בתל אביב הכין לך, אתה קורא לי מול העיניים. יש לי את דף המסרים הזה גם כן. אנחנו מדברים על סכנות, יש שתי סכנות. יש סכנה חיצונית, יש סכנה פנימית. על הסכנה החיצונית אנחנו מדברים הרבה, על הסכנה הפנימית אנחנו בינתיים לא אומרים אף מילה. והיא תמונה בדרך שבה אנחנו יוצאים מהאירוע הזה. זה גם החטופים וגם מה שקרה קודם לשביעי לאוקטובר, השנאה הפנימית, המאבקים הפנימיים שהובילו בסופו של יום לכך שמרוב שרצינו להרוג אחד את השני, בא מישהו והרג אותנו ואולי הציל אותנו מעצמנו כדי לשקם את המדינה הזאת מחדש. חס וחלילה לעצור את המלחמה עם כל הלחץ, לא להקשיב למשפחות עכשיו, לא להקשיב. יש פה מדינה לנהל, יש פה עם להציל מהציפורניים של אויב וצריך לחסל אותו. אתה יודע, מיקי, זה הפך להיות צד שמאל ימין. נכון. אתה יודע? אפילו גם הימין, כאילו, הוא לא להקשיב עכשיו למשפחות, להמשיך את המלחמה, וכאילו השמאל, כאילו, להקשיב למשפחות, זה לא יאמן איך כל סוגיה, עוד שנייה זה ביבי, לא ביבי, וסיימנו את העניין. שמע, צריך לומר את האמת, גם לפני המלחמה הזאת, היה צעד שחיי אדם היה פחות חשוב לו משטח אדמה. ולא נגיד איזה צעד. אני לא יודע אם כל הימין, אפשר להגיד את זה עליו. לא, אמרתי, היה צעד, לא אמרתי מי. האירוע אתמול הוכיח את מה שאנחנו כל הזמן טוענים. שפעולה צבאית זה לא בהכרח הפעולה הנכונה. כרגע פעולה צבאית מסכנת את החטופים. זה מה שאנחנו רואים, ולצערי קיבלנו אתמול הוכחות נוראיות לדבר הזה. אבל אנחנו רואים שמאז שהפעימות נגמרו, כל מי שיצא משם לא יצא בחיים. וזה רק מוכיח את מה שאנחנו אומרים. ואנחנו גם יודעים ממי שיצא משם, שהם בחוויה, החטופים שנמצאים שם בחוויה, שהפעולה הצבאית עלולה לסכן אותם.